שלום לכולם. אנחנו הולכים לדבר על תורת הגמול, והולכים לדבר על הנביא יחזקאל ועוד כמה פרקים מהתנ"ך, ושימו לב לשער שאני בחרתי לשים, ולא סתם שמתי את הדמויות שיש פה. מישהו רוצה אולי ככה להתערב להגיד למה דווקא שמתי אותם בהקשרים של תורת הגמול? אפשר בצ'אט, אפשר גם להתערב, אמרתי אפשר לפתוח את המיקרופונים. ובכן, אם תסתכלו בתמונה השמאלית, אנחנו רואים את עמית סגל. וכששומעים את עמית סגל וקוראים הרבה כתבות, לא מעט, הרבה פעמים מזכירים את אבא שלו, את חגי סגל, שהוא הורשע בתור פעילויות טרור, המחתרת היהודית. וכל הזמן מזכירים את זה שמי הוא אבא שלו. והשאלה הנשאלת היא, האם אדם שפועל, פועל בציבור, פועל ועובד, האם צריך בכלל להזכיר מי אבא שלו? האם זה חשוב או האם זה לא חשוב? האם איך שאנחנו נתייחס אליו קשור במעשים של האבא שלו? כששמתי את אריה דרי במרכז, עבריין, מורשע, היום חבר כנסת, כמובן היו את השאלות, האם הוא יכול להיות שר, לא יכול להיות, קלון, לא קלון. השאלה היא, האם אדם שנתן את חובתו, נקרא לזה לציבור, נענש, האם בסופו של דבר צריך להזכיר לו את הדברים האלו, האם יש לנו חזרה בתשובה וצריך לסלוח או לשכוח את כל העבר. וכשאני שם את הדוגמה הימנית, את ראש הממשלה ואת המשפחה שלו, כאן עולות בעצם אולי שתי שאלות. שאלה מספר אחת, נניח לצורך העניין, שבעוד איקס חודשים, שנה, שנתיים, לא יודע, תלוי במערכת המשפטית שלנו, ויורשע. ואם הוא יורשע, האם ברגע שהוא הורשע, כל הזכויות שלו, של הנהגה, של מה שהוא עשה, לאלה שטוענים שיש לו הרבה זכויות בתור הנהגתו, ואני לא מביע פה דעה כזו או אחרת, האם כל הזכויות האלה נמחקות ברגע שאם יקרה המקרה והוא יורשע? אבל גם צריך לשאול, האם הסביבה שלו, הבן שלו לצורך העניין, או אשתו, בצורת התנהגות כזו או אחרת, צריך אחר כך להסתכל עליו, והוא צריך בסוף שאנחנו נסתכל להיענש או נתייחס אליו בצורה אחרת בגלל המשפחה או הסביבה הקרובה אליו. אבל תשים לב, תשים לב שלמעשה אתה שואל האם אחרי שהוא נענש, אז הוא למעשה אנחנו צריכים כל הזמן להזכיר לו. הבעיה היא לא אם הוא נענש, האם להזכיר לו. מה שהיחזקאל אומר זה שאם הוא ממשיך לעשות את הדברים, זאת הנקודה העיקרית, וכאן אתה לא מתייחס לזה, אתה מתייחס רק למה הוא קיבל. אוקיי, אני נותן פה אפשר, אתה צודק, ואני פשוט שם את זה כדי לעורר לנו את הדיון, ואני שמח על ההערות האלה. אני מקבל את מה שאתה אומר, ואנחנו נראה את מה שיחזקאל יגיד ולא. זאת אומרת, אני נותן פה את הפתיח לדברים שאנחנו נראה אותם. והדבר האחרון שרק רציתי שתראו שעוד איזה, והיה אפשר לשים עוד הרבה, ענישה קולקטיבית, כן או לא, שאנחנו מדברים על הרס בתי מחבלים, ביקורת השיפוטית, בגץ, בעניינים האלה, ובאמת מטרתנו היום זה להסתכל על הדברים האלה, חלקם קצת יותר וקצת פחות, דרך שני פרקים. פרק אחד הוא פרק י' ד', והפרק השני הוא פרק י' ח', י' ח' זה הפרק שמדברים על תורת הגמול, אבל גם דרך פרק י' ד' אני רוצה לדבר עליו, ואני אזכיר את מה שאנחנו דיברנו בשבוע שעבר בשיעור, ואני טענתי שכל נבואות יחזקאל מוכוונות אל אנשי הגולה, אל הגולים הראשונים של יהודה מ-597 לפני הספירה, וכנגד והוקעה, אם תרצו אפילו, של יהודי ירושלים שנשארו, ולהגיד הם כבר לא רלוונטיים. ואנחנו נראה דרך איזה סיפור בפרק י' ד', אני חושב, את המוטיב הזה חוזר, וגם את סוגיית תורת הגמול גם דרכו. סליחה, אני אתעלה באילנות גבוהים, ואני אדבר פה על, גם על תורת הגמול, נראה את אליקים רובינשטיין השופט בדימוס, ומה הוא מדבר על נושא של הנישה, נקרא לזה הקולקטיבית, וככה הוא אומר, חוקה אינה מרשם להתאבדות, וזכויות אדם אינן מרשם לחיליון לאומי, דילמה תורת הגמול במשפט הישראלי אל מול המלחמה בגורמי טרור. וככה הוא אומר, תורת הגמול במקרא היא מן המורכבות שבסוגיות התיאולוגיות, היא אתגר מוסרי מן המעלה הראשונה,
ובלשוננו היום, לוז הדברים, היא השאלה האם יענש אדם על מעשיו שלו בלבד, בחינת מידה כנגד מידה, או שמה ניתן לעונשו אף על חטאי אבותיו או על חטאים בסביבתו, ענישה קולקטיבית. שאלה זו לא תמה במקרא, היא מלווה גם אותנו וכו וכו וכו, ומדבר על אירועים של ענישה כנגד מרצחים טרוריסטים. ולכן, כשאני לפחות מסתכל וכל הזמן בוחן את מה שאנחנו לומדים וקורא בנביאים, אני תמיד מנסה גם להסתכל מה אפשר לקחת מדבריהם ומה שמלמדים אותנו גם לימינו, ואני חושב שהנושא של תורת הגמול הוא נושא מאוד מרכזי בעניין הזה. אז בואו נצלול, ואנחנו נלך ישר לפרק י' ד', ופרק י' ד' אני מתחיל מהאמצע שלו, מפסוק י' ג', שמתי אותו פה לפניכם בהצגה, ואני רוצה לקרוא ביחד איתכם, ושוב אני מזכיר את המוטיב, ונראה איך הוא בא לידי ביטוי, כן או לא, של למי יחזקאל מדבר, מי הוא קהל היעד שלו, מה הוא חושב על האנשים שנמצאים בארץ ישראל, אם תרצו, אותם גם היום, אנשים שנמצאים בתפוצות או בגולה, כמו שאבשלום קורא אתמול עורר קצת שערה, ואולי כן חושבים או לא חושבים עלינו בעבר או היום, מה הוא אומר? ואני חושב שלפחות יצא לי לשמוע לצערי אנשים לפעמים שמדברים עלינו בצורות האלה. בן אדם, ארץ כי תחטא לי, כלומר מקרה היפותטי, אומר הקדוש ברוך הוא לנביא יחזקאל, מקרה היפותטי, ארץ כי תחטא לי למול מעל. ונתיתי ידי עליה, אני אעניש אותה, ושברתי לה מטה לחם, והשלחתי ברעב, והחרתי ממנה אדם ובהמה. והיו שלושת האנשים האלה בתוכה, נוח, דניאל ואיוב. המה בצדקתם ינצלו נפשם, נאום השם אלוהים. לו חיה רעה האוויר בארץ ושיקלתה, והייתה שממה מבלי עובר מפני חיה. שלושת האנשים האלה בתוכה, חי אני נאום השם אלוהים, עם בנים ועם בנות יצילו. הם הלבדם ינצלו, והארץ תהיה שממה. או חרב אביה לארץ ההיא, ואמרתי חרב תעבור בארץ, והכרתי ממנה אדם ובהמה, ושלושת האנשים האלה בתוכה. אני, חי אני נאום השם אלוהים, לא יצילו בנים ובנות, כי הם לבדם ינצלו. וכו וכו וכו, עוד דבר השלח, ושפחתי חמתי, ושוב, ונוח, דניאל ויוב בתוכה, חי אני נאום השם, עם בן, עם בת יצילו, המה בצדקתם יצילו נפשם. אז מה אנחנו רואים פה? אני, האמת שקורא את הקטע הזה, הדבר הראשון שאני חושב עליו זה היה על אברהם, אבינו וסדום. אם יהיו כך וכך אנשים, 50, 45, 40, אבל אברהם, שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא על צדיקים, הוא מדבר פה על 10 אנשים. פה הקדוש ברוך הוא אומר ליחזקאל, לא מדבר, ישר הוא הלך לשלושה, הוא אומר, אם יש 3 צדיקים, 3 צדיקים כאלה, אני מציל אותם, הם מצליחים להינצל, אבל את כל השאר אני מחריב. הם לא יצליחו להציל את כל העיר. אז אפשר להשוות לאברהם, אבל שעצר בעשרה והבין שאולי פחות מזה זה לא, והנה הוכחה לכך שפחות מזה אי אפשר להציל עיר. אבל אני רוצה לדבר איתכם על 3 הדמויות האלה. מה אנחנו יכולים ללמוד דווקא על 3 הדמויות האלה, שהם נוח, איוב ודניאל. השאלה הראשונה שאולי אפשר לשאול זה מי הם? נוח כנראה זה באמת הנוח שאנחנו מכירים. אנחנו גם מכירים שנוח או הסיפורים על המבול הם לא רק סיפורים שמופיעים לנו בבראשית, יש לנו אותם בעליות גלגמש, ביתר חסיס, יש לנו מסורות מסופוטמיות עתיקות שמדברות על הנושא הזה של המבול, ולא כאן הזמן להשוות בין המסורות השונות. אבל הסיפור הזה של מישהו שניצל מכליה של כל העולם, או הציל, אולי הוא זה שהציל את העולם, כי ממנו אחר כך הוא פרח והמשיך, גם בכוחו, למרות שהוא כזה צדיק וכזה, עם יכולות כאלה, לא בכוחו להציל את ירושלים מהכליה, או ממה שהקדוש ברוך הוא הולך לעשות לה. יתרה מזאת, אולי זה אומר גם שירושלים חטאה יותר, מהעולם לפני כן שהיה חמאס, כי פה זה אפילו יותר גרוע, שאי אפשר להציל אף אחד. ואם אנחנו מסתכלים על איוב, אנחנו, או קודם כל נדבר על נוח, שאיש צדיק תמים היה בדורותיו, המושג תמים. על איוב למדנו שהוא לא מציל אף אחד, הוא מציל את עצמו, אבל מי נפגע?
הזרע שלו, הזרע זה הרכוש שלו שעוברים עליו האסונות. אבל הוא תם וישר וירא אלוהים בשר מרע. ודניאל, ופה כוכבית קטנה, אני לא חושב שזה דניאל שלנו מהמקרא, כי הוא חי אחרי התקופה של יחזקאל, ולכן זה כנראה דניאל שמוכר בעולם בסביבה, אנחנו מכירים מישהו כזה בשם דניאל או דניאל מעלילות אוגריתיות, ושם יודעים שהוא היה דן דין אלמנה ושופט משפט יתום. זאת אומרת, השורש תם, יתום, הנושא הזה של תמימות עם האלוהים, היא משהו שהצדיקים, זה מה שהצליח להציל אותם, אבל לא הצליחו להציל את אותה עיר חוטאת ירושלים שהיא פה בנמשל. והפרק ממשיך בכף א', כי כה אמר השם אלוהים, אף כי ארבעת שפתי הרעים, חרב ורעה וחיה רעה ודבר, שילחתי לירושלים להחריט ממנה אדם ובהמה. והנה נותרה בה פלטה המוצאים בנים ובנות, הנם יוצאים עליכם וריתם את דרכם ואת עלילותם, וניחמתם על הרע אשר הבאתי על ירושלים את כל אשר הבאתי עליה, וניחמו אתכם כי תראו את דרכם ואת עלילותם, וידעתם כי לא חינם עשיתי את כל אשר עשיתי בה, נאום השם אלוהים. כלומר, אפשר לראות פה, ואולי אני אשאל פה את השאלה, האם הפלטה הנשארת מירושלים זוהי אמירת נחמה, או שהיא אולי אמירת, לא יודע אם להגיד פורנות, אבל לא אמירה טובה. מה אתם חושבים? אפשר בצ'אט, אפשר גם, שוב אמרנו, אנחנו קבוצה יחסית קטנה, אפשר גם להגיב. מה נראה לכם? דוד, מה אתה אומר? אתה במיוט. להערכתי, מה שכתוב גם פסוק כף ג' אומר, וידעתם כי לא חינם עשיתי את אשר עשיתי בנאום השם אלוהים, אדוני אלוהים, פירושו של דבר שלמעשה הם ניצלו רק כדי להוות דוגמה למעשים רעים. זה לא אומר שהם כבר חזרו בתשובה, כי אם הם היו חוזרים בהם, אז כבר הם היו ניצלים. חד וחלק, אני חושב שאתה צודק. זאת אומרת, שיש פה מצב שלכולם מגיע כליון. אף אחד לא אמור לנצל. ואם אני אזכיר את פרק י' א', אנחנו לא נדבר עליו, אלוהים בהתחלה אומר, אני אשים תו, הוא שולח שישה מלאכים שהולכים להשמיד את ירושלים, הוא אומר, שימו על הצדיקים אות תו, כדי שהם לא יושמדו, מאוד דומה ליציאת מצרים עם סימון המשקופים בדם. אבל ואז השטן או אחד המלאכים אומר לו למה, ובעצם הוא אומר, אוקיי, נכון, כולם לא רשאים להינצל בירושלים. גם פה אף אחד לא היה זכאי, אבל כדי שיושבי הגולה יאמינו למה שיחזקאל מספר להם, שהם אלה שאמורים להינצל, הם אלה שאמורים להיות עתיד האומה, הם אלה שיקימו משהו בבבל ואחרי זה יעברו לישראל, נתתי לכם לב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם, כדי שהעם יאמין, הוא חייב לראות מה אומר לנו פה, תראו את דרכם ואת עלילותם, תראו עד כמה הם מושחתים או לא פועלים בדרך הנכונה, בגלל זה אני מציל אותם שהם יהיו עדות להצדקה של אותה החרבה של ירושלים, וזה ככה אני מבין את הקטעים, ואם תרצו, תורת הגמול פה זה שכולם בכיליון חוץ מכמה, כדי להראות למה השם עשה את מה שהוא עשה, כי לכולם מגיע ההחרבה הזאת. אז זה קצת מזכיר לנו את מה שאמרנו פעם קודמת, על בין התפוצות, בין בבל, לבין, הגישה הבבלית לבין הגישה הירושלמית, ואם שוב נזכיר אולי את ירמיהו שסיימנו, שהוא אומר, כל הזמן אומר לירושלים, תיכנו, תיכנו לבבל, אין לכם פה יכולת להינצל, אנחנו צריכים לעשות לתקן את דרכנו. אז עד כאן, על פרק י' ד' שאנחנו קראנו ביחזקאל. ולפני שאני נכנס לפרק י' ח', אני חושב שאנחנו צריכים לעשות קצת רקע על תפיסות הגמול, לדעתי בתנ״ך, לא נעבור את כולם, נדבר על כמה וכמה מקרים, וננסה להבין יחד, מה אנחנו יכולים ללמוד על אותה תורת גמול? האם יש סתירות? האם יש השלמות? האם יש שינויים לאורך תקופות? בואו ננסה לראות את הפסוקים הבאים ולנסות להבין את זה יחד.
הפסוק הראשון שאני רציתי, שהבאתי, הוא בעצם מתוך עשרת הדיברות. כי אנוכי השם אלוקיך אל קנה, פוקד עוון אבות על בנים, על שלישים ועל ריבים לשונאי. זאת אומרת, אני, הקדוש ברוך הוא, מה שאני רוצה לעשות זה שאני, לאורך הדורות, אני פוקד את, אני אל קנה, אני פוקד עוון לאורך הדורות, נכדים, נינים. לעומת זאת, בדברים לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו יומתו. זאת אומרת, רגע, האם אנחנו מאמינים באותם, שאנחנו נענש בגלל מה שהסבא רבא שלי עשה, או שאני אחראי למעשים האישיים שלי? מה נכון פה? האם יש סתירה פה בין הדברים? האם אין? נלך לאיכה. אנחנו קוראים במגילת איכה כל שנה, אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו, אבונותיהם, סבלנו. ירמיהו מדבר על העתיד, שימו לב לניסוח שלו, בימים הם לא יאמרו עוד אבות אכלו בוסר, ושיני בנים תיקנה. אולי פה השאלה, אפשר לשאול את השאלה, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה, זוהי אמירה או זוהי שאלה? כשאתם משתמשים במושג הזה היום, תחשבו על זה ככה, שאלה או אמירה? תרגישו חופשי להתפרץ. גבי. אני חושב שזו אמירה ולא שאלה. גם מהנושא הזה שזה נאמר בשפה של עתיד, יאמרו, כן? כי אם זה היה שאלה, זה היה יותר צריך להיות בשפה של עבר. ושאתה משתמש בזה היום, אם כבר היית שומע את זה, היית חושב על זה כאמירה, או שאני מודה שתמיד היו אומרים לי את זה ככה, זה הייתה יותר שאלה, היה מתנגן לי. האם אני, זה רק אני, או שאתה, גם אתה חשת ככה? לא, לא, אני לא חשתי ככה, אני חשתי כמשפט שנאמר פה, לא חשתי כמה. אוקיי. בואו נלך לעוד דוגמה במדבר. אל אלוהי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. משה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אני רואה שיש פה קצת צ'אטים, שנייה, סליחה. אוקיי. לקורח, האם אנחנו נחריב את כל העדה או העדה של קורח בגלל בן אדם אחד? כלומר, מה אומר משה לקדוש ברוך הוא? אנחנו צריכים לשפוט את האיש לפי מעשיו. האם זה לא ממש שונה מהדברים שהרגע קצת דיברנו עליהם? חלקם. נלך לדיברנו על אברהם. חלילה לך מעשות כדבר הזה להעמיד צדיק עם רשע. זאת אומרת, לא יכול לקחת גם אם מגיע להם שהצדיק יהיה שם, אפרופו דניאל, איוב ונוח, צריך להוציא אותם מהעיר. והיה הצדיק הרשע, חלילה לך השופט כל הארץ ויעשה משפט. זאת אומרת, איך אנחנו יכולים להעמיד צדיקים עם רשעים? כי כל אחד צריך לקבל את העונש או את הזכויות שלו לפי מעשיו. איך זה יכול להיות? איך אתה נותן איזושהי ענישה קולקטיבית לחפים מפשע או לצדיקים? ואחת הדוגמאות גם יפות בעיניי היא על דוד המלך. דוד המלך בשמואל ב' כף ד', וזה על עד היום שאנחנו הושיע את עמך וברך את נחלתך, אנחנו לא סופרים אנשים, כי כשדוד ספר אז באה המגפה, אומר דוד, הנה אנוכי חטאתי ואנוכי הבאתי, ואלה הצון, מה עשו? תהינה ידך בי ובבית אבי. כלומר, למה מגפה על כל עם ישראל? למה בגלל המעשים שלי אתה מביא מגפה על כל עם ישראל? תעשה את זה בי ובבית אבי. כלומר, בבית החול הדורות שלי, לבן שלי, לאבא שלי, זאת אומרת, יש פה איזושהי היררכיה או שושלת שאפשר להעביר את העונשים מבן לאב, אבל לא מהסביבה שלו. אבל אפשר להבין פה גם, טוב, נסתפק בזה בינתיים. תכף אנחנו נראה עוד דוגמה לעניין הזה. לצורך העניין הזה, יואל, אנחנו רואים פה כתפי. יואל, הפסוק הראשון בשמות, כי אנוכי וכו', שאר הפסוקים שציטטת הם בניגוד גמור לפסוק הראשון. נכון. בניגוד גמור לפסוק הראשון. אז יש פה איזה סתירה, פה הפסוק הראשון בא מעשרת הדיברות, מפי הגבורה, ושאר הפסוקים באים מפי אברהם, מפי ירמיהו וכו'. אז יש פה איזה סתירה מאוד קשה להבנה,
מה, אנחנו סותרים את דברי הקדוש ברוך הוא? יופי. יש שתי גישות אולי, שתי גישות. גישה ישנה יותר וגישה חדשה. א', יכול להיות, יכול מאוד להיות. אני אגיד לכם שלושה מפרשים. הרמב״ם בא ואומר שבענייני עבודה זרה, אז יש לך פוקד אבון על בנות על שלשים ועל ריבים. כל שאר הדברים זה לפי המעשים שלנו. זה מה שאומר הרמב״ם. שדל מדבר על עונש קולקטיבי, שזה יהיה יראה לאדם כדי שהילדים שלו יתחנכו כמו שצריך. וחזל מדברים שמיים זה העונש הקיבוצי, ובידי אדם, בית דין, צריך לשפוט את האדם לפי מעשיו בלבד. אז הנה ניסיונות לתרץ את אותם סתירות שראינו. אבל אני רוצה להראות לכם זווית אחרת, כי תראו, לא הכל פה אותו דבר, לא, בכוונה הבאתי את הפסוקים האלה. כי יש פה עונש שמדבר על בן דורי, קבוצתי, ויש פה עונש שמדבר על בן דורי אישי, דוד המלך אם תרצו. למה אישי? כי יכול להיות שהילדים שלי זה הנכס שלי, ולכן גם כמו שבאיוב, מתו לו בניו, אבל זה הנכסים שלו, הם לא נחשבים בפני עצמם, אולי עד שהם מתחתנים או גדלים, אני לא יודע. ויש לנו אישי עכשווי, ויש לנו אישי, אמרתי, בן דורי, אז יש לנו פה זוויות הסתכלות שונות, ואני עכשיו, שקף קשה, אני יודע, נבנה אותו לאט לאט, אני אתן דוגמאות נוספות של אירועים שאנחנו כולנו, אני חושב, מכירים, וננסה למקם אותם בצורת איזה סוג של תורת גמול הייתה לנו כאן. רגע. אוקיי, סליחה, לפני זה. דיברנו על תקופות שונות, אמרה את זה, אני לא רואה אותך עכשיו, אבל דיברת על תקופות שונות, סליחה לפני השקף שאני אראה לכם, ואני רוצה להראות לכם בין ספר מלכים לבין דברי הימים. ספר מלכים נניח פחות או יותר סביב החורבן, תחילת הגלות אולי ככה מתחיל להיכתב, דברי הימים זה כבר שיבת ציון. זאת אומרת, יש לנו תקופות שונות, אפשר לדבר פה סמסטר שלם על בין דברי הימים למלכים, מלכים כהנים לוויים, דברי הימים כהנים נביאים. יש הרבה דברים גם על הרבה יותר תורה, הרבה יותר הסברים, דוד המלך מועצם שם. אבל אני רוצה להראות לכם ממש השוואה שמראה את תורת הגמול בצורה אחרת בין מלכים לבין דברי הימים. והסיפור הוא הסיפור של יאשיהו המלך. אני אזכיר שסבו של יאשיהו הוא מנשה, מולך 55 שנה, המלך שמלך הכי הרבה, הכי הרבה, תכף נראה, אבל מה היה מסופר עליו? שהוא היה מלך רע ודם נשפך בכל ירושלים, והוא העביר את בנו במולך. זה היה מנשה. והנכד שלו יאשיהו, מה כתוב עליו? פסוק כ"ה, וחמוהו לא היה לפניו מלך אשר שב אל השם בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו. שימו לב לשמע ישראל פה. ככל תורת משה, ואחריו לא קם כמוהו, אך לא שב השם מחרון אפו הגדול. כן, הקדוש ברוך הוא עוד כועס עלינו, אשר חרה פה ביהודה על הכעסים אשר הכעיסו מי? מנשה, הסבא. ויאמר השם גם את יהודה אסיר מעל פניי, כאשר אסירותי את ישראל. כלומר, הולך להיות חורבן כמו לחורבן ישראל, יהיה חורבן ליהודה. ומאסתי את העיר הזאת אשר בחרתי את ירושלים ואת הבית אשר אמרתי, יהי שמי שם. ומה קורה ליאשיהו? יאשיהו, אחרי שהוא עושה רפורמה ענקית ובברית חדשה עם הקדוש ברוך הוא, הולך להילחם עם פרעה נכו, הוא מנסה לעצור אותו, שהוא עולה, מנסה להציל את האשורים, עולה נגד הבבלים, הוא בא לעצור אותו, ונכו, פרעה נכו, הורג בקרב את יאשיהו. ככה סופו של ישיהו, אבל בעצם מה שבעל מלכים מספר לנו, שבגלל הכעסים האלה של מנשה לא היה סיכוי בכלל לאיזושהי חזרה בתשובה ורפורמה, כן? אנחנו תמיד מדברים על חזרה בתשובה, יש לי את הזכות הזאת לחזור עד הרגע האחרון, תכף נראה את הפסוקים מיחזקאל, כן? מה אנחנו אומרים אותם ביום כיפור כל שנה, ומה יחפוץ, כן? מה הקדוש ברוך הוא ושובו מדרכו וחיה? יאשיהו עשה את הרפורמה הכי גדולה, המלך לא היה לפניו, כן, בכל לבבו, בכל מאודו, שמע ישראל, הברית שלנו עם הקדוש ברוך הוא, והוא מת בקרב. יש פה בעיה שהכותב של מלכים לא יודע להתמודד עם הדבר הזה, והוא שם את זה בפי מנשה. ושימו לב מה באמת נאמר לנו על הדבר הזה בדברי הימים. ב-18 שנה למלכותו יאשיהו נעשה הפסח הזה, פסח
זה ברית, עצמאות, והוא מחבר את ירושלים ביחד עם השומרון, זה לשיעור בפעם אחרת. אחרי כל זאת אשר הכין יושעהו את הבית, עלה נכו מלך מצרים ללחם בקרקמיש, על פרת, ויצא לקראתו יושעהו, מה שסיפרתי לכם על מלכים. וישלח אליו מלאכים לאמור מה לי ולך, מלך יהודה, לא עליך אתה היום, כי אל בית מלחמתי. זאת אומרת, מה אתה, עזבו בקיר הזה, עזוב אותי, אני לא רוצה להתעסק איתך בכלל. ומה הוא אומר לו? ואלוהים אמר לבעלני, חדל לך מאלוהים אשר עמי ועל השחיתך, אלוהים ישחיתך, ולא אסב יושעהו פניו ממנו, כי להילחם בו יתחפש ולא שמע על דברי נכו מפי אלוהים. כלומר, נכו שהוא מדבר עם יושעהו, מדבר בשם אלוהים. וזה שאלוהים מדבר עם האויב, עם היריב, עם זה שמוצב מולך, אנחנו רואים את זה גם בין לבן ליעקב לצורך העניין. נגלה אליו בחלום הלילה, או עם אברהם ויצחק, עם מלכי מצרים וגרר, נגלה אליהם כדי להסביר להם מה קורה. אז הנה, הקדוש ברוך הוא נגלה לנכו ואומר לו, תגיד לו לעוף מפה, הוא לא רלוונטי. אבל מה קורה? פסוק כ"ג, ויורו היורים למלך יושעיהו. ויאמר המלך לעבדיו, ואבירוני, כי החולתי מאוד. ויעבירו עבדיו מן המרכבה, והרכיבו על רכב המשנה אשר לו, ויוליכיו ירושלים, וימות ויקבר בקברות עבודיו, וכו' וכו'. כלומר, הוא מת, הוא לא הקשיב לאלוהים, ויש פה משהו בין השורות, אני רוצה להגיד לכם, שאומר שהוא חטא, שהוא לא מלך ראוי. איך אני יודע את זה? זה... אני פותח לקהל הרחב, מה מסתתר פה בין השורות שאומר יושעיהו, לא המלך הכי טוב שהיה ליהודה כפי שהיה כתוב במלכים. רמז זה פסוק כ"ג. עכשיו תסבירו לי למה. גאווה. למה גאווה? משום שהוא שומע, קודם כל הוא יודע מה מצבו לעומת פרעה נכו. אוקיי. ושנית, עצם העובדה, שפרעה נכו אומר לו, אני בכלל לא בא להתעסק איתך. והוא רוצה לבוא ולהראות, אולי הוא רוצה להראות את עצמו לאשור, או למעשה, מה שהוא עושה, הוא מתגאה, וזה אחד מן הדברים שאסור לך לעשות, כשאתה מלך. אז אני רוצה להזכיר לכם משהו, דוד. אתה היית בשיעור שלי על הנושא הזה. תראו את הפסוקים הבאים ממלכים. ופה מדובר על אחאב. זוכרים את הסוף של אחאב? ואיש משך, הוא הולך עם יהושפט מלך יהודה, הם הולכים להילחם בארמים. ואיש משך בקשתו לתומו, איש, כן, וירום היה יורים, כמו שהיה לנו בדברי הימים, איזה מישהו ירה. משך בקשת לתומו, ויקה את מלך ישראל בין הדבקים ובין השריון. ויומר לרחבו, הפוך ידך והוציאני מן המחנה כי אוכלתי. שימו לב למילים, ותעלה המלחמה ביום ההוא, וכו, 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 וכו. מה אני מבין מפה? יש פה מסר שאומר שכמו שאחאב סיים את דרכו, אחאב, המלך הרע, המלך שהביא את איזבל, כל הדברים האלה, אני רואה פה סוג של השוואה נסתרת לאחאב. ככה אני קורא את פסוק כ"ג. ואני רוצה להוכיח לכם את הנקודה הזאת, שיש פה שינוי בדברי הימים ומת מה שלמדנו במלאכים, נראה את הפסקה השלישית, פה זה מדבר על מנשה, המנשה, המלך הרע, 55 שנה שאנחנו לא מבינים איך הוא מלך, שימו לב מה בעל דברי הימים מדבר איתנו. וידבר השם אל מנשה ואל עמו ולא יקשיבו, ויבא השם עליהם את שרי הצבא אשר למלך אשור, וילכדו את מנשה בכוח. אנחנו ממלאכי חשב יעשו, ויעשרו בנחושתיים, ויוליכו בבלה, כן, בבלה, מעניין, אשור, אז זה אשור, פה, ויוליכו בבלה, כי אנחנו יוצאים מבבל בדברי הימים. וכהצר לא חילה את פני השם אלוהיו, ויקנה מאוד מלפני אלוהי אבותיו, ויתפלל אליו, ויעתר לו, וישמע תחינתו, וישיבהו ירושלים למלכותו, וידע מנשה, כי השם הוא האלוהים. כלומר, חזרה בתשובה, הוא כל כך היה רע, דם נשפח, אבל שהוא חזר בתשובה, יש לו תקומה. אתם רואים את ההבדל בין הגישות השונות בין מלאכים לדברי הימים על תורת הגמול? זה ממש שני סיפורים שונים, תפיסות שונות,
עכשיו תבין, רגע, מה נכון, לא נכון, אפשר להיכנס להיסטוריה, אבל יש פה בהחלט תפיסות שמשתנות, וגברת שלב שאמרת פה לאורך הדורות, הנה, ממש, שכחתי אפילו שהיה לך שאלה מצוינת, כי היה לי שקף על זה. אז עד כאן נתתי את הרקע לדברים, ודיברנו על אישי עכשווי, אישי בן דורי, קיבוצי עכשווי, קיבוצי בן דורי, המעט משפיע על הרוב, לא דיברנו הרבה, אבל הנה, דוד המלך, זה היה המעט המשפיע על הרוב, הרוב המשפיע על המעט, זה עם הצדיקים, התו, שלא התעכבנו עליו הרבה, האם הם משפיעים או לא, ובסוף הם באמת, גם הם נהרגו בחורבן. חזרה בתשובה מול חזרה בשאלה, מידה כנגד מידה, אלה דברים שמרכיבים את הסוגיות של תורת הגמול. וניסיתי למקם, ואמרתי, אני אביא פה כל מיני דוגמאות, יצא פה שקל קצת עמוס, אבל אחר כך אני אנסה לתמצאת אותו, של האם אנחנו יכולים לשים אירועים בין משהו שהוא גמול אישי עכשווי, או גמול קיבוצי, האם יש משהו ביניהם, רוב הדברים אני אשים ביניהם, או בין גמול אישי בין דורי לעכשווי, או משהו שהוא גמול קיבוצי בין דורי, אבל הוא גם אישי בין דורי, וכו' וכו'. אז בואו נראה כמה דוגמאות. לדוגמה, אי כניסת משה לארץ, לארץ ישראל, זה בפירוש איזשהו גמול אישי. כן, הוא היכה בסלע ולא דיבר אל המים, לכן לא תיכנס לארץ. אף אחד אחר בעצם לא נענש מהעניין הזה. אני בוחר בכוונה בדרך כלל פה אנשים, כי אפשר גם לדבר על זכויות, כן? הארץ ניתנת ל... אבל אנחנו נדבר בעיקר על גמול שהוא יותר עונש. שאול, מלכותו נקרעת ממנו ברגע שהוא לא הרג את המלאק. גם פה אפשר להסתכל על זה יותר כגמול אישי. פנייה אל האובות והילידונים, שמסופר לנו בדברים, מדברת שם, שמי שאם מתעלמים ממנו, הקדוש ברוך הוא ילך אל הבן אדם שפונה אל האובות והידונים, אליו ואל משפחתו. זאת אומרת, משפחה, שוב, אם זה בהקשר של רכוש אישי, אז זה יותר גמול אישי, אם זה משפחתו אפשר לדבר גם בן דורי, לכן זה עלה קצת יותר למעלה. דוד ובת שבע, כולנו מכירים את המעשה, נולד להם ילד מהמעשה. הילד הזה מת. זאת אומרת, אפשר להגיד ילד עוד לא חי או מת בלידה, אז אין פה איזה גמול בן דורי, אבל בפירוש יש פה גמול אישי. העברת זרע למולך, גם פה מדברים, נתתי את אותותיי במשפחתו ובזרעו למי שיעשה את זה. פסוקים מהתורה. בן ממזר, כבר ממש בן דורי, כי בן ממזר לא יכול להתחתן, זה לא רק שהאבא נענש, ההורים נענשים על המעשה שלהם, אלא שכבר גם הילד נענש, בזרעו אי אפשר להתחתן, דורות, זאת אומרת, יש פה משהו שעובר באמת הלאה בין הדורות. ואני חושב שהנושא הכי מרכזי שאפשר לדבר על גמול אישי בן דורי זה על בית אלי. בית אלי, בגלל חופני ופנחס הבנים שלו, נאמר שהם ימותו צעירים. יש איזושהי כללה על בית אלי, רואים את זה עד אביי ורבא, שמדברים על זה שהם מתים צעירים, כי הם ממשפחת בית אלי. דווקא היום בגמרא מדברים על מי שאומר שחופני ופנחס לא חטא, לא יודע על מה הוא מדבר, שם קטעים על כולם, כל החטאים שאני מזכיר, לא יודע על מה הוא מדבר. אבל לצורך העניין, על בית אלי יש את הכללה הזאת, לא רק שלא תהיו כהנים גדולים יותר, אלא גם שתמותו צעירים. אין ספק שזה משהו שהוא גמול אישי בן דורי, אבל הוא לא קשור, אם תרצו, לכלל. סדום? סדום זה ממש גמול קיבוצי עכשווי. אתם חוטאים, אני עכשיו משמיד אתכם. קורח ועדתו, כנל, הוא גם גמול אישי, דרך אגב, הוא בכוונה במרכז של הריבוע כזה, הוא גם גמול אישי למי שעשה את זה, אבל גם לעדה שהלכה אחריו. פרעו, נכון? פרעו זה גם הגמול האישי שלו, שהוא לא רוצה לשלח את ישראל, אבל גם כל, עם המכות, כל מצרים פה חוטפים מהקדוש ברוך הוא. למען ידעו, כי אני השם. אחן, אחן הוא ממש מישהו שהוא אישי, גמול אישי, מועל בחרם, אבל מי חוטף, מי חוטף על המעילה שלו? כל עם ישראל. 40 שנה במדבר, כנל, נכון? אנחנו, כמה חטאו? 11, 10, 10 מרגלים, נשיאים, ובעצם כל העם, יום לשנה, יום לשנה. יונה נמצא בספינה, ומי סובל? האנשים האחרים שאיתו בספינה. המבול כנל, אפשר לדבר על זה של, יש לי את הגמול העכשווי עכשיו של אנשי, עשו חמאס, אבל כל העולם נחרב. אז אלה סוג מסוים של עונשים שראינו. מצד שני, מלכי ישראל, והיה עשרה, והיה עשרה, ואז יהיה לך רק ארבע דורות, ואחר כך יעלה מלך אחר.
אנחנו רואים את הדברים האלה, זה מצד אחד גמול אישי בן דורי, יותר במלכי ישראל מאשר במלכי יהודה, ששם הדורי כל הזמן נשאר, למול גמול קיבוצי בן דורי, החורבן הבית, מות ישיהו, חטא מנשה, מה שדיברנו עכשיו, והגלויות למיניהם ברור שהם חטאים, שהם באו בעקבות משהו, גם של מה עשו עכשיו, אבל גם מה עשו אבותינו. כשהכנתי את השקף הזה בהתחלה, אמרתי, רגע, אני לא מצליח למצוא משהו שהוא גמול אישי עכשווי למשהו שאני עושה, האדם עושה, אבל שהוא משפיע קיבוצית על כל הדורות. לקח לי זמן, מצאתי בסוף, אני אגיד, תכף אני אראה לכם כמה דוגמאות, על הרביע הראשון, זה שהוא בין גמול אישי בין דורי לגמול קיבוצי עכשווי, לא מצאתי. לא מצאתי, אם יהיה לכם רעיונות, אני אשמח כמובן לשמוע. חטא מכירת יוסף הוא עונש אישי, כן, לזה, אבל חכמינו מדברים על 10 הרוגי מלכות, שבגלל שהם לא קיבלו עונש, אנחנו אומרים את זה באלה הזכרה, כל יום כיפור, או בתשעה באב לספרדים, חטא מכירת יוסף אומרים שהם לא נהנשו, אז בגללם כל הדורות נהנשים, ולכן 10 צדיקים צריכים למות בכל דור ודור. גיד הנשה, זה לא כבר עונש, אבל אנחנו לא אוכלים את גיד הנשה בגלל משהו שקרה לבן אדם אחד, ליעקב. כולנו לא אוכלים את הדבר הזה. ואם תרצו, החטא הקדמון, החטא הראשון, עונש האכילה מעץ הדעת. בגלל שהאישה אכלה, אז כל הנשים היום סובלות בלידה. בגלל שהאדם אכל, אז כולנו עובדים את האדמה. בגלל שהנחש... זאת אומרת, ממעשה של בן אדם אחד, אנחנו רואים שאנחנו כולנו סובלים עד היום. מודה שלקח לי זמן למצוא, לחשוב על הדוגמאות, אבל הם ממש נופלים ברביע הזה. אם מישהו ידע למצוא לי את הרביע הנוסף, מוזמן ליצור איתי קשר אחרי השיעור. אבל מה התובנה של הדברים האלה? וככה אני מבין אותם. בגמול קיבוצי ובגמול אישי עכשווי, זה עניין של ערבות הדדית ומחויבות אזרחית. שיש בה בעיה, אז יהיו את העונשים. אנחנו מחויבים לאותה ערבות הדדית ומחויבות אזרחית. כשאנחנו בבעיה מנהיגותית, אנחנו לא יודעים להוביל, להשפיע, לעצב את העתיד שלנו, לעצב את האסטרטגיה שלנו, אנחנו נחתה שיהיה לנו פה את החורבן. זה העונשים האלה. והדברים שהם יותר אישיים, שהפכו להיות קיבוציים, תשימו לב, זה יותר סיפורים אגדתיים, מוסריים, מסרים אידיאולוגיים. כלומר, רגע, למה אישה יולדת בעצב או בכאב? ככה הצלחתי, אני חושב, לפחות למתג או לקטלג את אותם דברים שאנחנו דיברנו. אחרי שעשינו את זה, אפשר להגיע לפרק י' ח' של יחזקאל. שאלות עד כאן לפני שאנחנו נצלול לפרק? אוקיי. אז יש לנו את פרק י' ח', שמתי אותו מולנו. בהדגשה זה הדברים שכנראה אני יותר אתעכב עליהם, אבל אני רוצה לקרוא אותו ממש ביחד איתכם, ואני חושב שהדברים יהיו מאוד מאוד מובנים אחרי כל מה שעשינו עכשיו. אני מודה שלקרוא את יחזקאל זה תענוג, ואני חושב שהוא מאוד ברור, בניגוד אולי לישעיהו בפרקים, במיוחד ישעיהו המנחם, או בכלל ישעיהו וירמיהו, פה הדברים מאוד מאוד ברורים, והשאלה נשאלת היא למה אנחנו נתעכב על זה, אני חושב, בסוף השיחה שלנו. ויהי דבר השם אליי לאמור. מה לכם אתם מושלים את המשל הזה על אדמת ישראל לאמור? אבות יאכלו בוסר ושיני הבנים תיקנה. כלומר, מה אומר לנו יחזקאל? אומר לאותם יושבי, לא ירושלים, הוא אומר לאנשים שמולו, ליושבי הגולה, לאלה שגלו, מה אתם תקועים באמירה חסרת ה... לא יודע, משמעות הזאת? אבות יאכלו בוסר ושני בנים תיקח, עדיין תחטפו כל הזמן את העונשים, על מה אתם מדברים? הנה מה שהקדוש ברוך הוא הולך אומר לנו, חי אני נאום השם אלוהים, אם יהיה לכם עוד משה למשל הזה בישראל, זאת אומרת לא יהיה את הדבר הזה יותר, הן כל הנפשות לי הנה, כנפש האב וכנפש הבן לי הנה, הנפש החוטאת היא תמות. הנה השינוי הגדול. גבי, למה שאמרת על עשרת הדיברות, אומר יחזקאל, ופה אני אזכיר שוב משהו שאמרתי בשיעור הקודם, את יחזקאל רצו לגנוז, חכמינו אומרים, יחזקאל יש לו סתירות מהתורה, למרות שבראייתי יחזקאל, זה התענוג לקרוא, כי אתה יכול להתכתב עם התורה, הראינו את זה בשיעור הקודם,
עד כמה זה כל כך יפה, גם פה נראה זה מתכתב בעיקר עם תורת כהנים, עם ויקרא ועוד כמה פרקים, שסוף סוף, בניגוד לירמיהו, בניגוד לישעיהו, בניגוד למלאכים, אתה יכול ממש להתכתב עם הפסוקים ולראות את השפה, השפה התורתית, אומר חברים, הנפש החוטאת היא תמות. אין כזה דבר שיני בנים תיקנה. ואיש, כן, גם בויקרא אנחנו קוראים ממש את ויקרא בימים אלו, ואיש כי יהיה צדיק ועשה משפט וצדקה, עכשיו הוא אומר להם, חבר'ה, בואו תשמעו מה יקרה. איש כי יהיה צדיק ועשה משפט וצדקה, כן, אם תרצו יושיהו, שנתנו דוגמה מה היה גורלו, אם עכשיו יהיה לנו איש צדיק. אל הערים לא אכל, ועיניו לא נסע, אל גילולי בית ישראל, ולשת רעהו לא תימא, ולאישה נידה לא יקרב, ואישה לא יונח, חבולתו רחוב ישיב, גזלה לא יגזול, לחמו לרב ייתן, ורום יחסה בגד, ונשך לא ייתן, ותרבית לא ייקח, מעוול ישיב ידו, משפט אמת יעשה בין איש לאיש, בחוקותיי, כן, בחוקותיי של בחוקותיי, שימו לב להפך, יהלך ומשפטיי שמר לעשות אמת, צדיקו, חיו יחיה נאום השם אלוהים. איזה יופי. מה, יש פה דברי עידוד, מי שעכשיו ילך בדרכיי, מי שילך בחוקותיי, מצוותיי, צדיק, הוא יחיה. כן, אנחנו, חיו יחיה, צדק, משפט, חיו יחיה. זה המסר של יחזקאל. אני עושה פאוזה קטנה, ואני הולך לשאול עוד איזו שאלה, בוחן פתע, שאני אבחן את ה... גם את איך שאני מבין את זה, אני מודה שהשתנה לאור שלמדתי את יחזקאל. שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי. מה המשמעות של המשפט הזה? מה אתם אומרים? דוד, מה זה שיר למעלות אשא עיניי להרים? מה זה אשא עיניי להרים? יואל. כן, גבי. הנושא של לשאת עיניים, זה נושא שהוא נושא תיאורי, הוא לא נושא של מעשי, כן? אתה לא בא ומקריב קורבן, או שאתה לא בא, אתה נושא ידיים, אתה נושא כפיים. אז מפה אני רואה את הדבר הזה, של לשאת עיניך למעלה, כי הקדוש ברוך הוא נמצא למעלה. אוקיי. אנחנו נראה את זה עוד שנייה באיש החוטא או ברשע, אבל לשאת אל הערים זה איפה היו הבמות של עובדי האלילים. איפה הם הקריבו קורבנות? תחת עץ, על כל הר גניסה גבוה, תחת כל עץ רענן. נכון? כל הנביאים אומרים לנו את זה כל הזמן. לשאת עיניי להרים, זה שהם לא נשא עיניו להרים. הוא לא הלך לאותו הר גבוה, לאותם מקדשי אלילים, כדי לעבוד עבודה זרה. זה מה שיחזקאל אומר לנו. ואז פתאום, שאני קורא שיר למעלות, אשא עיניי אליי אל הערים, מאין יבוא עזרי, זה בעצם, אין לי מה לשאת עיניי אל הערים. כי עזרי מעם השם, הוא לא נמצא בהרים. הוא בכל מקום, הוא בשמיים. אז לי לפחות זה היה חידוש או קריאה אחרת לאותו פסוק שתמיד אמרתי שיר למות עשה עיני אל הערים, אני יושב ב, אם תרצו בשדה בוקר, שם מסתכלים, יושבים על הצוק ולוקחים את התפילה ואומרים שיר למעלות עשה עיני אל הערים, אתה אומר, אתה רואה את כל הערים, אתה אומר וואו איזה יופי של... לא פתאום רגע, זו ממש לא המשמעות, זה לא לשאת עיני אל הערים. וזה לפחות אני לוקח מיחזקאל ואני חושב, לי זה היה חידוש, אני חושב שגם לכם. אז אחרי שראינו את אותו צדיק, עכשיו אנחנו מגיעים פסוק פסוק י'. מה אומר לנו יחזקאל על הצדיק? והוליד בן פריץ שופך דם, ועשה אח מאחד מאלה. כלומר, אותו צדיק, עכשיו יש לו בן. אנחנו מדברים ממש על הגמול בין הדורות. נכון, אני צדיק, דואג לי ילד, מה הוא שופך דם? ועשה אח מאחד מאלה. לא אתעכב, רק אגיד על האח הזה, יש הרבה שאלות מה זה. אח, אולי זה אוי, אוי ובוי, כך הוא עשה אחד מאלה. אחד הפירושים שראיתי, שמדברים באקדמיה, זה פשוט זה בהעתקה. מישהו התחיל לכתוב אח, והוא טעה, הוא היה צריך לכתוב מאחד, ולכן יש שם איזה טעות סופרים שנשארה איתנו, כמו שיש לנו קריב וכתיב, מעניין. אבל לא ממש מענייננו.
ומה אומר לנו פה? והוא עשה ככה וככה וככה, ומונה את אותם דברים, לא באותו סדר, לא באותם כמויות של הדברים. אבל אני כן רוצה לחדד משהו אחד. אם ניקח את הדברים הטובים מפסוק ו' של מה הוא עושה, יש לנו שני אירועים של עבודה זרה, שהוא לא עשה, יש לנו שני אירועים של סליחה, גילולים, יש לנו ענייני מין, ואחר כך יש לנו הרבה עניינים של בן אדם לחברו. והם יותר, זה 9 דברים שם, שהם בן אדם לחברו. כנ"ל גם במעשה הרע של הרשע. זאת אומרת, יש פה גם איזשהו מסר שמה יותר חשוב לשם שמיים, בין אדם לחברו או בין אדם למקום. ואני חושב שיש פה עניין, או לא יודע אם יותר חשוב, אלא על מה להקפיד קודם. מהי הביצה והתרנגולת, ובא ואומר, קודם כל, וזה ממש דברים של ישעיהו, עשות משפט וצדקה, למה לרוב זבחיכם, זאת אומרת, קודם כל תהיו בני אדם. קודם כל דרך ארץ קדמה לתורה, ואחר כך תבואו לעבוד אותי, אני חושב שזה בא לידי ביטוי, באיך שאנחנו מודדים פה במעשים, את אותו צדיק ואותו רשע. השאלה כמובן נשאלת, האם צריך לעשות את כולם כדי להיות צדיק, ואת כולם לא לעשות כדי להיות רשע, או שמספיק אחד מהם? שאלה, לא ניכנס אליה כרגע. אבל מה קורה לאותו רשע שנולד מאותו צדיק? לא יחיה, אני באמצע פסוק י' ג'. את כל התואבות האלה עשה, מות יומת דמיו בו יהיה. ושימו לב, פסוק י' ד'. והנה הוליד בן, ויער את כל חטות אביו אשר עשה, ויראה ולא יעשה כהן. כלומר, יש לנו סבא צדיק, יש לנו אבא רשע, ויש לנו עכשיו בן צדיק, או לא עושה מה שהאבא עשה. מה הוא עושה שוב? ולהרים לו אכל וכו. אמצע פסוק י' ז', משפטי עשה, בחוקותי הלך, הוא לא ימות באבון אביו, חיו יחיה. אתם רואים? ממש ממש שוב, זה ממש מתכתב כנגד מה שלמדנו מעשרת הדיברות. איש בחטאו ימות. אוקיי, אבל לא סיימנו. אביו כי השוק השק, גזול גזל אח, ואשר לא טוב עשה בתוך עמה, והנה מת באבונו. הם מסבירים לנו את זה. ואז מה אומר יחזקאל? ואמרתם, מדוע לא נשא הבן באבון האב, והבן משפט וצדקה עשה את כל חוקותי שמר ויעשה אותם חיו יחיה. הנפש החוטאת היא תמות, בן לא יישא באבון האב, ואב לא יישא באבון הבן, צדקת הצדיק עליו תהיה. כלומר, אומר לנו, אומרים לו ליחזקאל הגולים, אבל אנחנו יודעים איך זה עבד, הנה, אנחנו ההוכחה, אבות אכלו בוסר ושני בנים תגנה. הוא אומר, לא, תשנו את הדיסקט, תשנו, תהפכו את התקליט, יש פה משהו חדש. ופסוק א', והרשע, ושימו לב עכשיו, חזרה בתשובה, שאלנו את השאלות האלה. והרשע, כי ישוב מכל חטאתו אשר עשה, ושמר את כל חוקותיי, ועשה משפט וצדקה, חיו יחיה, לא ימות, כן, מנשה. פתאום ברגע האחרון, מה אני רוצה בשובו? פסוק ב', כל פשעיו אשר עשה, לא ייזכרו לו, הכל נמחק. בצדקתו אשר עשה יחיה. החפוץ, החפוץ, מות רשע, נאום השם אלוהים, הלא בשובו, מדרכיו וחיה. אותו משפט שעד היום בתפילת יום כיפורים, נכון, או ימים נוראים, אנחנו אומרים, הנה, לא משנה כמה רע היית, יש חזרה בתשובה, אנחנו ממש ממש חיים את הרגע הזה שיחזקאל משנה לנו את הדברים. ושימו לב למשהו שקשה, ובשוב צדיק מצדקתו, ועשה עוול ככל התועבות אשר עשה הרשע יעשה וחי, כל צדקתו אשר עשה לא תזכרנה. במעלו אשר מעל ובחטאתו אשר חטא, בם ימות. כלומר, אם אני צדיק כל החיים שלי, בא ברגע האחרון, עשיתי מעשה רע, הכל נמחק לי. והוא ידבר על הצדיק ורע לו, והרשע וטוב לו, והוא ידבר שבעולם הזה, כאן בעולמנו, יש את השכר והגמול לרשע, לעומת הצדיק שבסוף את כל מה שהוא עשה טוב, זה כן יהיה לו לעולם הבא, ונפרעים ממנו פה, כדי שהוא יוכל לזכות עדיין בעולם הבא, אבל עדיין שימו לב לכתלוגים שפה יחזקאל עושה. ואיך הוא מסיים את הפרק? פסוק למד,
לכן איש כדרכה ושפוט אתכם בית ישראל לאום השם אלוהים, שובו ואשיבו מכל פשעיכם, ולא יהיה לכם למכשול אבון. זאת אומרת, אני מוכן למחוק את כל התיק הפלילי שלכם. בואו, תפתחו את היהדות, תבואו, תאמינו, תעבדו אותי, אני מקדש מעט בבבל, בואו תעבדו אותי, השליחו מעליכם את כל פשעיכם אשר פשעתם בם, ועשו לכם לב חדש ורוח חדשה, ולמה תמותו בית ישראל? כי לא אכפוץ במות המת נאום השם אלוהים, וישיבו וויחיו. אוקיי? אני חושב שאחרי שעשינו את ההקדמה הגדולה שעשיתי על, על, על תורת הגמול בתורה או במעשים, ואנחנו רואים את הדברים האלה, באמת יש פה רוח ממש חדשה, יש פה איזה מסר לאותם גולים. ואם אני שואל את עצמי, רגע, למה? איך יחזקאל, אם נרצה, לוקח על עצמו את הדבר הזה? באמת אולי לסתור, אם נרצה. ואני אבוא ונגיד, זה צו השעה. ולמה זה צו השעה? תחשבו, גולים הלכו, לא יודע מה, חצי שנה בדרך מישראל לאזור שהם נמצאים שם במלכות בבל. חוסר כל, הם... אין להם את התרבות באזור, למרות שהם יושבים בנפרד, משמרים את התרבות שלהם, אבל הם מושפלים, הם מרגישים שהקדוש ברוך הוא עזב אותם. איך הם יכולים להתקיים, להתקומם, איך צריך להפיח בהם רוח תקווה? רוח תקווה זה רק אם אני עושה שינוי. אני חייב לעשות שינוי, אני חייב להגיד להם, חבר'ה, לדבר איתם, יש עתיד. אתם לא תלויים בעבר שלכם, אל תסתכלו, במקרה הזה, אל תסתכלו על העבר, הכל מחוק, יש דף חדש, ויאללה, בואו נבנה פה משהו חדש. זה המסר שחזקאל מעביר פה באותה תורת גמול, ככה אני לפחות מבין את, מבין את הדברים. אני אסיים בדבריו של הרב יעקב מדן, ודווקא לא נקרא את הכל, אבל אני חושב שהוא העמיד משהו מאוד מעניין, אפשר להסכים או אפשר לא להסכים. אבל הוא בא ואמר, זה לא היפותטי. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר ליחזקאל, אולי אני אגיע לאיזשהו עיר, הוא בא ואומר, ממש יחזקאל מדבר פה על המלאכים. יש לנו את יושיהו הצדיק, יש לנו את יהויקים הרשע, ויש לנו את יהויכין הצדיק, או, כי במנה, ממנו צמחה יהדות בבל אחר כך. ושהוא ממש, תקראו את הדברים, הוא ממש אומר, נלך אולי באמצע, דומה שאין מנוס מקריאת האנשים בשמותם, זה הפסקה השלישית, הצדיק הוא יושיהו שקרת ברית בין העם להשם, כן, הוא לא מזכיר לנו דברי הימים, בכל ליבו ועשה כל ימיו משפט וצדקה, ונוע פריט שופך הדם הוא יהויקים, שעבד עבודה הזרה, שפך דמי נקים ודמי נביאים, בנה ביתו בלא צדק ועליותיו בלא משפט, והיה שנו כל העם, על העם, זה מירמיהו אנחנו יודעים, בנו הוא יהויכין שגלה לכלא הבבלי עוד לפני שהספיק לעשות דבר, ובאמת יחזקאל מונה את הגלות שם לגלות יהויכין, הוא לא מזכיר את צדקיהו. אז אני חושב שהדברים האלה, גם צדקיהו אומר שהוא מזכיר פה בדמות החמישית של מי שחוזר בתשובה, אני חושב שיש פה דברים מעניינים להשוות בין המלאכים לבין אותה נבואה, אבל אני לא בטוח שצריך אותם, כי באמת נבואה, שהיא נבואה לדורות, של איך אנחנו היום צריכים להתמודד עם הדברים. זהו, עד כאן, להפעם, עד שבוע הבא, 9:15, יום חמישי, ואפשר הערות שלכם, מיקרופון לרשותכם. יואל, יש לי שאלה, אתה מנית את חטא העגל בדיאגרמה שלך? אני לא מניתי, אני לא זוכר אם שמתי אותו, אני התלבטתי, אני חושב, אם נשים אותו. לא מניתי אותו פה. אני התלבטתי איפה לשים אותו, דרך אגב. תסתכל על חטא העגל, אז קודם זה עונש קיבוצי, שקיבלו במגפה ומתו וכו'. אבל מצד שני, אולי זה גם גמול אישי, מכיוון שהנושא של אהרון וכל אחד מאיתנו לאורך הדורות סובל, חכמים אומרים, מחטא העגל. אז אולי זה מתאים לך לריבוע החסר, אולי. הייתי מעניין לשמוע מה אומרים אחרים. עם זה יסכימו איתך הנוצרים. הנוצרים הרי מדברים, זה בדיוק ה... שמה דוד? לא הצלחתי להבין. שהנוצרים אומרים?
הנוצרים הרי בסופו של דבר אומרים שישנו החטא הקדמון, שזה החטא של האדם הראשון, שלאחר מכן כאילו בני ישראל היו אמורים לתקן באיזושהי צורה, והנה, ולמעשה הוא נמשך, וזה מראה שלמעשה המצוות אינן נותנות שום דבר, כי תראה מה שקרה. אוקיי. אבל ישנה שאלה אחרת. כן. אנחנו מדברים כאן מצד אחד על גמול של... כשאתה מדבר על גמול קיבוצי, ומעידך אתה מדבר על גמול אישי. גם בגמול אישי ישנם שני דברים. ישנו הניסוח שכל הזמן יחזקאל כאן מדבר, זה המוות. מוות, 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 מוות. אבל כאשר אתה מדבר על גמול, גמול זה לא רק מוות, זה גם סבל. כל הנושא של הסבל כאילו יכול להיות שהוא החלק או הוא הרובד שנמצא כבר במה שכתוב בסרט הדיברות, פוקד אבון אבות על בנים ועל בני בנים. זאת אומרת שזה לא בהכרח שאני הורג אותם, כי כולם ימות. אלא מה שאני עושה, הם יסבלו על מה ש... או מישהו אחר יסבול על מה ש... שקורה. אז זה, אולי אז תצטרך לשנות את כל הלוח הזה בצורה שונה. אחשוב על זה. אני אחשוב על זה. יואל, צריך לקחת אדם בחשבון הפער של מידה כנגד מידה. עין תחת עין, שם תחת שם. עכשיו, כשאתה מדבר על, על גמול קבוצתי, עונש קבוצתי, זה כבר לא מידה כנגד מידה. היא סתירה בין שתי הקונספציות, הכללים. אבל אם אנחנו לא נסתכל על זה כגמול, כאילו שאלוהים עומד ולהניש, אלא ללמד אותנו שלכל דבר יש השפעה. בן אדם צריך לדעת שהוא לא פועל לבד, הוא לא פועל בוואקיום. ומה שהוא עושה, בין לטוב ובין לרע, יש לו השפעה על, על, על הסביבה שלו, על העם שלו. ולכן צריכים באמת לשקול היטב מה שאתה עומד לעשות ולחשוב אם זה לטוב, זה יכול להיות השפעה טובה מסביבך, ואם זה רע, זה יכול להשפיע עוד הרבה זמן לרע. אבל זה, הנושא של גמול, אבל זה נושא, אם אני קצת סוטה, מאוד בעייתי לאחר השואה. נכון, נכון. אני מסכים. קודם כל, אני לא יכול להתווכח עם אבא שלי, אבל זה כבר סיפור. אז זה לך, כן, לא להסכים איתי, אבל... אבל כן, נכון, ואני חושב שזה בדיוק הדיון, זאת אומרת, זה, הנושא הזה של גמול אפשר לדבר עליו כנראה דורי דורות, ואתה כמשפטן, עורך דין, בטוח. מה? אני רק פנסיונר. כן, במיל, גם אני. אין ספק שצריך לדעת להתאים את הנושא לסוגיה, לתקופה, לאירוע, ואני חושב שהשקף הזה שאני משאיר אותו פה, באמת מראה ש... אין תשובה אחת נכונה. ממש אין תשובה אחת נכונה. טוב, חברים, תודה רבה. נתראה בשבוע הבא.